שלום לכולן, מה שלומכן? איך עבר השבוע? אז היום, כמו שהבטחתי לכן, אני אראה לכן איך לעשות הזמנה לברית בפאורפוינט. אני בחרתי הזמנה לברית, אתן כמובן יכולות לבחור מה שאתן רוצות. אני עושה הזמנה לברית כי לחלק מכן הראיתי את זה בשיעור, אז בשביל להשלים את מה שהראיתי בשיעור אני עושה את ההזמנה לברית כדי שתזכרנה, אבל כמובן אתן יכולות לבחור כל דבר. אנחנו עובדים על זה בפאורפוינט כמו שאמרתי, כי בעצם עד עכשיו כשעבדנו בוורד, ההבדל בין וורד לפאורפוינט, אני חוזרת על זה, פאורפוינט, וורד, אופיס וכל שאר תוכנות אופיס כמו אקסל, אאוטלוק, הם בעצם תוכנות של מייקרוסופט. ומייקרוסופט עשו איזשהו דבר מאוד מאוד חכם, שבעצם כל תוכנה היא מיועדת למשהו אחר. וורד מיועדת לדוגמה יותר לדברים שיש לכם הרבה מלל, כמו עבודות סמינריוניות ובעזרת השם גם תזה, וכל דבר שיש בו הרבה מלל, אתן עושות את זה בוורד. חישובים ודברים כאלה, אתן יכולות לעשות את זה באקסל, אוקיי? ופאורפוינט היא בעצם תוכנה של מצגות, אבל אנחנו נשתמש בה גם לעיצוב. כי בעצם כשאתן רוצות לעצב איזשהו משהו בוורד, דברים קופצים, מסתבכים, בגלל שזו תוכנה שמותאמת בעיקר למלל ולטקסט, אז זה לא מתאים. רוב התוכניות שם, רוב הדברים שם, הם מותאמים יותר לטקסט ופחות לעיצוב. ולכן, אם אנחנו רוצים לעצב איזשהו משהו, אז אנחנו יכולים כמובן ללמוד אילוסטרייטור ופוטושופ, שזה תוכנות של עיצוב, אבל כמובן שאנחנו יכולים לעשות את זה בפשטות על ידי פאורפוינט. אוקיי? ואני מדגישה שזה בעיקר פאורפוינט מ-2010 או בעיקר מ-2013 והלאה, שיש שם הרבה יותר דברים שאפשר לעצב איתם וזה הרבה יותר נוח. זה בעצם איזשהו מיני פוטושופ אילוסטרייטור. אז יאללה, בואו נתחיל. איפה אנחנו קודם כל מוצאים את הפאורפוינט? הנה הפאורפוינט, אוקיי? זה בדרך כלל נמצא לי על השולחן עבודה, אם זה מותקן לכם, או זה נמצא לי פה בתוך כל התוכניות, בסדר? או שזה נמצא לי פה. בגלל שאצלי יש Windows 10, ואצלכם לא בטוח שלכולן יש Windows 10, אז יהיה לכם פה, אם אין לכם את זה, אז יש לכם פה בעצם איזשהו חלון צבעוני כזה של Windows, אוקיי? איזשהו עיגול כזה שאתם לוחצות עליו, ובמקום כל האפליקציות יופיע לכם כל התוכניות. אם יש לכם באנגלית, אז זה יופיע לכם בצד שמאל, ויהיה לכם פה איזשהו עיגול, שתפתחו אותו ויהיה כתוב פה All Programs. בסדר? אז אצלי זה מופיע ככה כל האפליקציות, אבל אתן גם יכולות לבדוק וללחוץ על כל התוכניות. בגלל שזה מסודר לפי סדר א' ב', אז אתם תמצאו את זה, מי שיש לו Windows, פחות מ-Windows 10, אלא מ-Windows, בסביבות Windows 7 ומטה, אתם תמצאו את זה תחת Microsoft Office 2013. אבל אם יש לכם מ-Windows 8 והלאה, אוקיי? אז ככה זה ייראה. אז אתם תמצאנה את זה תחת שם התוכנה ולא שם החברה. שם התוכנה תחת P, PowerPoint, אוקיי? אתם גם יכולות ללחוץ על החיפוש, יש לכם עושה קבצים או חיפוש, לא משנה, ואתם יכולות לכתוב PowerPoint וזה ישר יופיע לכם, אוקיי? אז אני נכנסת לפאורפוינט, כל האפליקציות או כל התוכניות, נכנסת לפאורפוינט 2016, והוא מביא לי את החלון הזה. מה זה החלון הזה? החלון הזה הוא בעצם הכניסה שלי לפאורפוינט. יש לי פה אפשרות לבחור איזשהו עיצוב מפה, אבל אני לא בוחרת את העיצובים האלה, כי אנחנו אוהבים לעשות את הכל בעצמנו, ואנחנו נכנסים למצגת ריקה. אוקיי? אני רק אבהיר ואומר שבעיקרון פאורפוינט מלכתחילה היא מוכוונת יותר לפרזנטציות, להצגה, למצגות, אוקיי? אבל בגלל שמ-2013 והלאה היא מאוד מאוד השתדרגה, אז גם מאוד מאוד נוח לעצב בה, אוקיי? זה משהו שאני למדתי כשעבדתי בסדנה לעיצוב במכללה, מקום מקסים, בסדנה לעיצוב והמרחב האינטראקטיבי, בנות מקסימות, ואתם יכולות לבקר שם ולהתרשם כמובן. אז בעצם פאורפוינט אפשר לעצב איתו, וזה מה שאנחנו נעשה. אוקיי? אנחנו ניקח את הכלים של הפאורפוינט, ואנחנו, כמו שאנחנו אוהבים לעשות בשיעור, נאתגר אותם וניקח אותם לדברים אחרים שאפשר לעשות. קצת לצאת מהקופסה. אז זה מה שאנחנו עושים היום. אנחנו עושים הזמנה לברית. אוקיי? ברגע שזה נפתח לי ופתחתי את העמוד הרגע הזה, אני קודם כל מוחקת את מה שהם נותנים לי. ודבר ראשון שאני עושה, אני בוחרת את הגודל
הגודל של השקופית שלי. בגלל שאני רוצה להדפיס את זה על A4, אוקיי? אז אני הולכת לגודל שקופית ובוחרת. אוקיי? כרגע זה מותאם לי לפרזנטציה, למצגות. כמו שאמרתי לכם, לכתחילה פאורפוינט היא מותאמת לפרזנטציות, ולכן הגודל של פה הוא לא הגודל של A4, של גודל מדפסת רגילה, גודל נייר במדפסת רגילה. אז מה שאני עושה, אני משנה את זה. אני הולכת לפה, והגודל של A4 הוא 29.7 על 21. אוקיי? אם אני שמה את המספר הגבוה, את ה-29.7 ברוחב, אז מן הסתם הדף שלי יהיה לרוחב. אם אני שמה את ה-29.7 בגובה, אני הופכת את זה. אני רוצה את הדף שלי לאורך, אז אתם רואים? זה השתנה לי פה לאורך. אני יכולה להחליט בעצם מה אני רוצה, הדף שלי לרוחב או לאורך. אוקיי? אני רק מבקשת מכם לא ללחוץ פה על ה-A4. אוקיי? אתם רואים? אם מישהו שוכחת מה הגודל, אז הנה הגודל, הם מזכירים לנו את זה גם פה, אבל לא ללחוץ פה על A4. למה? כי תשימן לב, אתם רואות? אמנם זה המידות, אבל הם השאירו לנו פה את השוליים. הם כבר מראש מורידים לנו שוליים, ואני לא רוצה לעשות את זה. אני אדאג לעצמי ואני אשמור לעצמי על השוליים. תודה רבה, מייקרוסופט. אז מה שאני עושה, אני משנה בחזרה ל-29.7 על 21. אני רוצה את הדף שלי לרוחב, ואני רוצה שקופית אחת. אם אני ארצה להוסיף אחר כך, אני אוסיף. הגודל הזה הוא בעצם גודל שהולך להיות לי לכל השקופיות. זאת אומרת, אני לא יכולה לעשות פה גודל של A3, ופה זה גודל של A4, ופה כל השקופיות האלה שיש לי בעמוד הזה, כולן באותו גודל. והדבר הראשון שאני עושה, זה אני מתכננת את הגודל שבו אני רוצה להדפיס, כדי שאחר כך לא יתעוותו לי הדברים. אוקיי? ואני עושה אישור. מה ההבדל בין הגדל לוודאי התאמה? ודאי התאמה זה כשיש לי גודל גדול, דוגמה, אני עושה גודל של A3, אני אעלה לכם את המספר המדויק עם הטבלה למודל, אבל ברגע שאני עושה A3 ואני רוצה להקטין אותו, אם אני רוצה להקטין אותו, אז אני עושה ודאי התאמה, כדי שהדברים לא יזזו לי. ואם יש לי גודל של A4 ואני רוצה להגדיל את הדף לגודל של A3, לדוגמה שזה אותה פרופורציה בעצם, אז אני פשוט עושה הגדל. ההבדל בין הגדל לוודאי התאמה, שוב אני חוזרת, שוודאי התאמה זה כשיש לי גודל גדול ואני רוצה להקטין אותו, אז אני לוחצת על ודאי התאמה, כדי שהדברים לא יזזו לי, או יזזו לי בפרופורציה. ואם יש לי הגדל, ומה זה הגדל? הגדל זה כשיש לי קובץ קטן, לדוגמה A4, ואני רוצה להגדיל אותו ל-A3, אוקיי? אז אני עושה הגדל, ואז הדברים גדלים לי בהתאם. ואני עושה הגדל. אוקיי, עכשיו אני אלך רגע למה שאני רוצה לעשות, ואני אראה לכם בדיוק איזו הזמנה אנחנו רוצים לעשות היום, ואנחנו נעתיק אותה בדיוק אחד לאחד. אז זו ההזמנה שלנו, אוקיי? היא לא מעוצבת הכי, אבל זה מספיק לנו בשביל השיעור, רק בשביל שתראינה, ולא לסבך אתכם יותר מדי. אז זו ההזמנה שאני רוצה. אתם רואות את השקופית הזאת? בשקופית אחד, זו מה שאני רוצה שיצא לי. מה זה הדבר הזה? זה הגודל של ההזמנה שאני רוצה, אוקיי? ואת הגודל הזה אני אקבע. אז בעצם אני אסתכל כאן, אני אכנס לכאן, אתם רואות, זה נכנס לי 4 פעמים ב-A4, ולכן גם בחרתי את הגודל של A4. אז אני נכנסת לפה, כלי ציור, אני כבר מדדתי את זה מראש, בדקתי שזה יוצא לי ושהכל בסדר. הגודל הזה הוא בעצם כמעט, אם אתן יכולות לראות בכלי ציור פה, ברגע שאני בוחרת, שימו לב אין לי פה כלום, אבל ברגע שאני בוחרת, יש לי פה כלי ציור ועיצוב אובייקט, אוקיי? עכשיו אם אני אלך לגודל, אתן יכולות לראות שזה 10 על 14. 10 על 14 זה כמעט כמו גודל של תמונה. גודל של תמונה כשאתם מדפיסות זה בדרך כלל 10 על 15, אוקיי? ואני אבחר 10 על 14, כי זה ככה נכנסתי וככה יש לי גם שוליים והכל בסדר והכל נחמד וחביב ואפשר לישון בשקט. אז מה שאני עושה, אני לוחצת על זה, 10 על 14, ואני אקח את המידה הזו ואני אצור לי פה במצגת שלי את הריבוע הזה, את הגודל של ההזמנה, אוקיי? אז מה שאני עושה, אני הולכת להוספה, כי אני רוצה להוסיף, אוקיי? אני נכנסת לצורות, הוספתי לי את המלבן הזה, אני עכשיו אסמן לי איזשהו מלבן קטן, ואני אשנה לו פה, שימו לב, אין לי פה את הכלי ציור, איך אני משנה לו את הגודל שאני רוצה, אני לוחצת עליו, אני הולכת לגובה, אני עושה 10, הולכת לרוחב, ועושה 14. מעולה, זה הגודל של ההזמנה שלי, אוקיי? מעולה. עכשיו אני רוצה במקום ללכת כל פעם לכאן ולראות איך עשיתי את זה,
אז מה שאני אעשה, אני רוצה פשוט לעשות לי את הצילום של מסך של זה, שיהיה לי ליד. זאת אומרת, שיהיה לי פה את התמונה הזאת בקטן, אוקיי? אז מה אני אעשה? אני אלך להוספה, כי אני רוצה להוסיף, ואני אלך לצילום מסך. זה איזשהו פיצ'ר שנוסף לי ב-2013. אני כמעט בטוחה שאין את זה ב-2010, אני לא בטוחה, אבל ב-2013 והלאה זה בטוח שיש. אני הולכת לצילום מסך, ואני הולכת פה לגזירת מסך. אתן רואות שהכל נהיה לי כמו באופסיטי כזה, הכל יתבהר לי. אז אני עכשיו, כשיש לי את הצלב, אז אני יכולה אני אסמן שוב, כי זה קפץ לי. הוא חתך לי את זה מוקדם מדי. אני אבוא שוב לכאן, ואני אעשה הוספה של צילום מסך, גזירת מסך, ואני אחכה שזה יתבהר לי, ואני אחתוך בדיוק את מה שאני רוצה. אוקיי. שוב, לא יצא לי טוב, אני שוב אחזור, לא להתייאש, אתם רואות, גם לי זה קורה. צילום מסך, גזירת מסך, זה מה שקורה כשמשתמשים בעכבר חדש. הוא עוד לא קלט את המחשב. והנה הדבר הנחמד והחביב שלנו, איזה כיף. עכשיו אני אצמצם את זה קצת, יקטין את זה. זוכרות איך אני מקטינה? רק מהפינות אני מקטינה את התמונה. לא ככה, לא להפוך את הדברים לאנורקסים, ולא להפוך אותם למורחבים מדי. בסדר? אז מה שאני עושה, אני מצמצמת. אני יכולה לצמצם, אני תמיד רגילה לצמצם תמיד אני מצמצמת יחד עם השיפט, אבל אני יכולה גם לצמצם גם בלי השיפט, כי הדבר הזה הוא גדל לי וקטן לי בפרופורציה, אוקיי? אבל לפעמים אתם תראינה שהתמונה לא גדלה לי בפרופורציה, ולכן תמיד כדאי ללחוץ על שיפט. מעולה, אז יש לי פה את ההזמנה שלי. אתם רואות, בוורד לא היה לי אפשרות לשים דברים בצד, או לצאת מהמשטח שלי. פה בפאורפוינט אני יכולה, וזה נורא נוח, לא נורא, מאוד נוח לעבוד איתו. אז מה שאנחנו עושים, יש לנו פה את הדבר הזה, אני לא מגדילה את הריבוע הזה כדי שזה יישאר לי בפרופורציה, כי זו ההזמנה שלי, אוקיי? ומה שאני עושה, אני הולכת לכלי ציור, כי אני רוצה להתחיל לעצב, אז בעצם אני מסתכלת על מה שיש לי כאן, ואני רואה איך עשו את הדבר החמוד הזה. יש לי פה איזושהי מסגרת, אוקיי? והמסגרת הזו, הריבוע הזה, הוא בעצם ממולא לי בנקודות, אוקיי? פה יש לי בפנים עוד ריבוע של קווים, אוקיי? ופה יש לי ריבוע שהוא לבן, ובפנים יש לי את הכיתוב עם עיגולים וכאלה. בואו נתחיל פרה מהדבר הראשון. הדבר הראשון זה שיש לי פה את המסגרת הזו עם המילוי של הנקודות. אז ברגע שאני לוחצת על הציור שלי, על הריבוע שלי, נפתח לי כל מה שאני יכולה לעשות עם הריבוע הזה, אוקיי? אני הולכת למילוי צורה. המילוי צורה, אתם רואים, אחראי לי על מה שיש לי בפנים, בתוך הצורה, אוקיי? על המילוי שלו, כמו שזה נשמע. והמתאר אחראי לי פה על המסגרת, על הקו מתאר שמסביב למילוי של הריבוע, אוקיי? אתם יכולות כמובן להתעסק עם זה, להגדיל את המתאר וכו'. מה שאני רוצה לעשות זה קודם כל למלא את זה בתבנית כמו שפה, בנקודות. אם אני אלחץ על זה, על הקטנצ'יק הזה, הוא יפתח לי פה את העיצוב צורה, לאפשרויות האלה. אוקיי? אתן זוכרות? כל דבר כזה קטן יפתח לי לתפריט שלם. אוקיי? אז אני בעצם לא רוצה מילוי מלא. מילוי מלא כבר דיברנו על זה. זה המילוי המלא של כל הצורה בפנים. אני רוצה שכל המילוי בפנים לא יהיה הדרגתי, וגם לא תמונה או מרקם. אני רוצה תבנית. אוקיי? יפה. הוא עושה לי את הנקודות האלה. איך זה הדבר הראשון? זה הברירת מחדל שלו. לכן הוא מתחיל עם זה. אז אנחנו נתחיל ואנחנו נבחר את הצבע שאנחנו רוצים. אנחנו לוחצים פה על הקדמה, אתם רואות יש לי קדמה ויש לי רקע. קדמה זה הצבע שמקדימה, זאת אומרת הנקודות האלה, והרקע זה הצבע של המאחורה. פה במקרה הזה, אם אני אשנה פה לכתום, אתם תוכלו לראות שזה השתנה לי לכתום. אוקיי? וגם פה כל התבניות השתנו לי לכתום. אני יכולה עכשיו להיכנס לפה, וכשאני נכנסת פה על הטפטפת, שזה דבר מקסים שנוסף לי ב-2013, אני יכולה לדגום בדיוק את הצבע שאני רוצה. רוצים לדגום? יאללה, בואו נתחיל. לוחצים על הטפטפת ובואו נדגום את הצבע הכהה יותר. אוקיי? בחרתי את הצבע הזה. הנה הוא דגם לי והוא שם לי אותו מאחורה. מעולה, איזה כיף לי. יפה, אני רוצה להשאיר את הרקע בלבן, אני יכולה גם לשנות אותו כמובן לתכלת, אבל אני לא רוצה. אני רוצה להשאיר אותו בלבן. יפה. עכשיו אני רוצה להחליט איזה קו מתאר אני רוצה.
בגלל שזו הזמנה, ואני לא רוצה שיראו לי את הכחול הזה, כי לפעמים אם אני חותכת לא נכון או משהו כזה, אז רואים לי את הקו. אז אני רוצה להבהיר אותו כמה שאפשר, אז אני אלך ואני אבהיר אותו או לאפור בהיר, או לתכלת. משהו שככה לא יפריע לי כשאני עושה דברים. כי כשאני אדפיס את זה, אז גם אם אני בטעות אגזור לו במקום, אז זה עדיין לא יהיה נורא, כי זה בהיר לי ולא כל כך רואים את זה. גם אפשר למחוק את זה לפעמים עם מחק, כשזה כל כך בהיר. אז אם אני נחלצת על זה, כאילו תלוי אם אתם משתמשות במדפסת דיו או לא. ואני הולכת לפה, ואני באה לכאן ועושה חצי נקודה. אני בעצם מקטינה את הקו למאוד מאוד מאוד דק, כדי שאם בטעות אני אגזור לא נכון, אז לא תהיה לי בעיה. אוקיי? עכשיו, אני רוצה לעשות את הדבר הזה. אוקיי? את המסגרת הקו-קווית הזאת. אז שוב, אותו דבר, אני לוחצת על זה. במקום להוסיף, לעשות הוספת צורה וזה וזה, אני פשוט עושה Ctrl C, Ctrl V. העתק, הדבק. אוקיי? ופה, דבר ראשון שאני אעשה, אני אקטין את הגודל. בואו נגיד שאני רוצה חצי סנטימטר מכל צד. זאת אומרת, חצי סנטימטר מכל צד, ויש לי שני צדדים. אז במקום 10, אני אעשה 9. כי זה פחות 1, נכון? 14 פחות 1 שווה 13. מעולה. עכשיו אתן רואות שזה לא כל כך בדיוק במקום באמצע. אז מה שאני אעשה, אני אבחר את שניהם, ואני אעשה ישר למרכז, ישר לאמצע. ראיתם? זה כבר לבד יסתדר לי. קסם, מה? באותה אפשרות, גם יש לי אפשרות לעשות, אם זה היה בצד, יש לי אותה אפשרות לעשות, אם אתם רואות, פאורפוינט הוא לבד מיישר לי. אם אני מזיזה את הסמן שלי יחד עם הצורה, הוא מסמן לי, אתן רואות? ככה זה אומר שזה במרכז הצורה, וככה זה אומר שזה גם באמצע של הצורה, אוקיי? ככה זה בלמעלה, והוא בעצם נותן לי איזשהו מקווה אישור. הפלוס הזה מראה לי שזה גם ממורכז לאמצע וגם ממורכז למרכז הצורה. אני לוחצת, וזה נמצא לי בדיוק באמצע. אם אתם רוצות לדייק, אתם תמיד יכולות לעשות ישר, המרכז, הופה. מה שקרה לי זה שלא בחרתי את השני. אז אני צריכה לבחור עם שיפט גם את הצורה השנייה, ישר למרכז, ישר לאמצע. הוא לא הזיז לי את זה כי זה כבר באמצע, אוקיי? עכשיו את זה אני רוצה לשנות למשהו אחר. אז אני קודם כל יוריד את המתאר של הצורה, כי פה אני לא צריכה מתאר כמו שאתן רואות. אוי, שימו לב, מה קרה? נהיה לי את אותו צורה בדיוק. איפה הריבוע שלי נעלם? אז הוא לא נעלם לשום מקום, הכל בסדר חברות, אפשר להירגע, אפשר לנשום, אפשר להגיד לשב"כ לחזור למקומם. מה שאנחנו עושים, לוחצים שוב ומשנים. בגלל שזה היה לי באותה דוגמה, אז אני לא רואה את זה. ולכן כשאני אשנה את הדוגמה, הפסים האלה לדוגמה, אז אני אראה את זה. אוקיי? אז זה בעצם הרקע שלי. אוקיי? אני יכולה טיפה להבהיר את זה, אני אבוא לפה לצבעים נוספים, אני טיפה להבהיר את זה כדי שזה יהיה לי לא כל כך כהה בעין, אוקיי? אני אבוא לפה ואני אעשה Ctrl C, Ctrl V, אוקיי? ואני עכשיו אעשה את הצורה הלבנה הזאת, המלבן הלבן הזה, אוקיי? ואני אעשה 8, כי אני רוצה שוב לשמור על סנטימטר, אני אחזור על זה. וקודם זה היה אז פה על הכלי ציור, וקודם זה היה 9. אני שוב רוצה לשמור על סנטימטר, על חצי סנטימטר מכל צד, אז אני אעשה 9 פחות 1 זה שווה 8, ו-13 פחות 1 זה שווה 12. אצבע אותו בצבע לבן. פה אתן יכולות לשלוט בתנורות בשקיפות של המילוי. אני לא רוצה, אני רוצה שזה יהיה לבן, כי אני כותבת על זה כתב, ואני לא רוצה שזה יפריע לי לכתב. ואני אמקם את זה בדיוק במקום. אתן רואות שככה, הוא אמנם מיקם לי את זה, אבל הוא מיקם לי את זה בהתאם לריבוע הגדול מסביב. אני רוצה שיתאים לי את זה בהתאם, הנה, אתן רואות? עכשיו זה באמצע. עכשיו הוא מראה לי לפי מה הוא מיישר לי את זה. אם תסתכלנה טוב, במחשב שלכן אתן תראינה את זה טוב יותר. לפי איזה ישור הוא מיישר לי. פה הוא מיישר לי לפי סוף המלבן עם הנקודות. פה הוא מיישר לי לפי סוף המלבן עם הקווים. פה הוא מיישר לי את זה לפי הרוחב בעצם והאורך שהם בדיוק באמצע, אוקיי? לפי שניהם.
אז יש לי בעצם את הדבר הזה, ומה שאני אעשה עכשיו, אני בעצם רוצה לכתוב לי בשעה טובה נולד לנו בן. עכשיו, התינוק הזה, החמודי הזה, אולי קודם כל אפילו נביא אותו, אוקיי? איך אני מצאתי אותו? אני הולכת לגוגל כרום, גוגל האלוף שלנו. אתם במחשב שלכם, אתן יכולות לראות שאני גולשת פה כרגע כאורחת, אבל אתן במחשב שלכם תגלושנה בחשבון שלכם. למה אני גולשת כאורחת? כי אני מעלה את זה לאינטרנט ואני לא רוצה שיראו מה המייל שלי ומה החשבון, שלא יפרצו. יפה, אז מה שאני עושה עכשיו, אני כותבת באנגלית, אני מחפשת באנגלית, כי בעצם החיפוש באנגלית נותן לי יותר תוצאות. מעבירה עם Alt Shift לאנגלית ובייבי. כשאני כותבת בשורת כתובת בגוגל כרום, הוא ישר מחפש לי כמו שאני אחפש במנוע חיפוש של גוגל. בסדר? אני מזכירה לכם כמה דברים ככה שלמדנו במשך הסמסטר בשביל תזכורות. כמובן שהוא מביא לי ג'סטין ביבר, אנחנו לא רוצים אותך בייבי, ואנחנו הולכים לתמונות. נחכה, והנה הוא מפתיע. אז אני לא רוצה תמונה של ילד מציאותי, אני רוצה בעצם איזשהו איור, איזשהו משהו וקטורי או קריקטורי, אוקיי? אז יש לי אפשרויות פה, ללחוץ כלי חיפוש, ובכלי חיפוש פה אני יכולה לשלוט בחיפוש שלי, איזה גודל אני רוצה, אם אני רוצה אם אני מדפיסה משהו שהוא על A4 ומעלה, אני אחפש משהו שהוא גדול או גדול ואני לא אבחר בינוני, אני אבחר רק את הגדלים הגדולים יותר, אוקיי? כי אני צריכה שזה יהיה לי לא מפוקסל, שזה יהיה לי ברור ולא מטושטש. אני יכולה פה לשלוט בבחירה של הצבע שהוא ייתן לי את התמונות בהתאם לחיפוש שלי בצבע שאני בוחרת, בגוונים של הצבע שאני בוחרת. למשל זה כחול ירקרק או טורקיזי כזה, אני לוחצת עליו והוא חושב, לוקח לו ככה קצת זמן. אתן רואות, והוא מביא לי את כל התמונות שהן בגוון הטורקיזי. אם אני אבוא לפה שוב, אני אלחץ על סגול, הוא יביא לי את כל התמונות של בייבי בגוון הסגול, אוקיי? ואני לוחצת כל צבע, כי כרגע אני רוצה רגע כל צבע, אני חוזרת לכלי חיפוש, ואני יכולה לבחור פנים, תמונה, קליפארט, סרטוט, מולפש, דיברנו על זה בשיעור, אתם תיכנסנה ותראינה. סרטוט זה בדרך כלל כמו בייבי דרואינג, אוקיי? איזשהו משהו שאני יכולה לעשות איתו איזשהו דף צביעה לילדים. אני אחפש קליפארט, כי קליפארט זה כמו להגיד סוג של קריקטורה. ואני לוחצת פה על קליפארט, והוא מביא לי את כל הדברים. עכשיו, כמו שאתן יכולות לראות, הוא לא מביא לי רק בנים, ובגלל שזה ברית, אז אני אנסה למקד את החיפוש שלי ולהגיד לו לא רק בייבי, אני רוצה בייבי בוי. לחצתי. אוי, הנה התמונה החמודה שלי. כמו שאתן יכולות לראות, זה גודל מאוד גדול, שזה מצוין, שהתמונה שלי לא מטושטשת, אוקיי? ואני לוחצת עליה. לא תמיד הוא יופיע לכם פה בתמונה הרביעית, סליחה. החיפוש של גוגל הוא מותאם לפי חיפושים של גולשים. זאת אומרת, אם הרבה פעמים חיפשו ונכנסו ומצאו אותו, אז הוא יופיע לי יותר ויותר למעלה בשורות, אוקיי? הוא לא יופיע לי פה, הוא יופיע לי פה. אם חיפשו אותו פחות אנשים, אז הוא יופיע לי פה. בסדר? באותה הזדמנות אני יכולה להגיד לכם גם שאם אני אמחק רגע את הבייבי בוי, ואני אכנס שוב לבייבי, אני יכולה לכתוב פה בייבי וקטור, כי וקטור זה כמו להגיד, תביא לי משהו שהוא לא משהו שהוא כאילו יותר קריקטורי, או איזשהו משהו שהוא חלק, הוא כמו ציור כזה, אוקיי? משהו שהוא וקטורי. אתם רואות, זה יותר איזשהו ציורים, אין לי פה תמונות. אוקיי? אז גם את זה אני יכולה לעשות. אבל במקרה הזה, אני אחפש את הבייבי בוי. והנה הוא מופיע לי פה. אני אעשה לו הצג תמונה. לחצתי עליו. אתם רואות, לחצתי עליו, ואני אעשה הצג תמונה. אתם רואות, זה גודל שהוא מאוד גדול. זו תמונה מאוד גדולה, וזה מצוין לי, כי אני לא רוצה משהו שהוא קטן. ואני אעשה שמור תמונה בשם. אני אבחר לשים את זה בפיקצ'רס, ולקרוא לו בייבי בוי. כמו שהם קראו לו, נמחק את כל זה, ואני אשאיר בייבי בוי. סייב. הוא שומר לי את זה בפיקצ'רס, בסייב.
יפה. אני אבוא לכאן, לפאורפוינט שלי, ואני אעשה הוספה של תמונה, הולכת לתיקיית התמונות, והנה הבייבי בוי שלי, עושה אוסף, והוא אוסף לי אותו. אני לא מקטינה מכאן, לא, אני לא הופכת אותו לנורקס, אנחנו אוהבים שמנמנות, אז מה שאנחנו עושים עם השיפט ועם הפינה אנחנו מקטינים, אוקיי? ומקטינים עד שזה יושב לי ככה במקום טוב. מעולה, נחמד לי, חביב לי. גם מפה ומפה יש לי בערך אותו, מפה ומפה יש לי בערך אותו רוחב. זה מצוין, מעולה. יופי, קודם כל לא עשינו דבר ראשון שאנחנו חייבים לעשות, זה לא לשכוח לעשות קובץ, שמירה בשם. אני אלך פה לעיון, ואני אגיד לו כרגע, תשמור לי את זה בשולחן העבודה. אתן תשמורנה את זה איפה שאתן רוצות, אני שומעת את זה בשולחן העבודה. ונקרא לזה Baby Boy Invent. ושמור. יפה. אתן רואות, עכשיו גם שמרו לי השם שלו. אני רואה שזה, שאין לי מה עוד לשמור. אני תמיד יכולה לעשות פה, או לעשות קונטרול S בזה. כמו שאומרים, קונטרול S, אל תהסס, תמיד לשמור שלא יימחק לכם. אז הדבר השני שאני עושה, אני הולכת לכאן, ואני רוצה לכתוב את הדבר הזה. אוקיי? בשעה טובה נולד לנו בן. אני הולכת להוספה, ואני אוסיף תיבת טקסט. הוספתי פה תיבת טקסט, ואני כותבת, אוי, נהיה לי באנגלית, אני אוריד את הקאפסלוק, עוד פעם באנגלית, Alt Shift, ואני אכתוב, בשעה טובה נולד לנו בן. למה הכתב הוא מפה לפה? בואו נסדר את זה. אנחנו הולכים לבית, הנה אנחנו בשקופית בית, ואנחנו נאמר לו מימין לשמאל, כי בעברית כותבים מימין לשמאל, והוא ישר מקפיץ אותי גם שהכתב יתיישר לי מימין לכך, אוקיי? ואני רוצה שזה יהיה באמצע, אז אני אשים את זה באמצע, ואני אגדיל את זה לגודל שאני רוצה, ואני אבחר פה עם הטפטפת את הצבע הבהיר הזה. יפה. עכשיו יש לי איזשהו כתב שהוא כתב אריאל. אני רוצה את הכתב החביב הנחמד הזה. אני אגלה לכם בסוד שלכתב החביב הנחמד הזה קוראים סוויג'י, או סיג'ו, או whatever. אני ארד פה ל-S. אתם מקבלים אותו בדרך כלל עם האופיס החדש. זה כבר מוטמע שם, כמו שכתב אריאל ודייוויד נמצאים. יש לי גם את סיג'ו. יפה. הנה הסיג'ו שלי. אוקיי? ואני בוחרת בבולד. מעולה, זה נחמד לי, זה חביב לי. לא, אני לא צריכה 32, אני יכולה לעשות את זה גם 30, בסדר גמור. אפילו גם 28 זה בסדר. יפה, עכשיו אני רוצה לכתוב את ההמשך. אני לוחצת על הדבר הזה פה. ואני עושה לו קונטרול. עם קונטרול ועם שיפט אני מעתיקה את התיבת טקסט, ואני כותבת בעל השכונה, הופה, הוא כותב לי את זה בקאפסלוק, כי הקאפסלוק שלי מופעל, מעבירה לעברית, מצוין. באותו הזדמנות אני גם יקטין את הכתב, יקטין את הכתב ל-20 בואו נגיד, ואני אעשה אותו בצבע שחור, ואני עושה הבא. למה הוא לא מקטין לי? בואו נבדוק שוב. מקטינה את הכתב, הפוך את הטקסט אפילו קצת יותר קטן, 14 זה גם בסדר. אני אוריד לו את הבולד, אני לא זקוקה לו כרגע. בעל השכונה, נסיך חדש. ואנו שמחים להזמינכם
להכנסת בננו המתוק בעבריתו של אברהם אבינו עליו השלום. מעתיקה עם קונטרול ועם שיפט שוב. אוקיי. בגלל שזה רק נמצא לי במקום הנכון. וכותבת מסיבת הברית תתקיים אם יוצא השם. עושה את זה בבולד. אוקיי, כמו שזה פה. מעתיקה את זה עם קונטרול ועם שיפט. וכותבת נשמח, לא ניסח, נשמח מאוד לראותכם. גיל, סיוון, אורי, הלל וטליה. את זה אני רוצה טיפה את שתי אלו בעצם אני רוצה קודם כל לעשות בצבע הזה, אז אני אבוא לפה ואבחר את הצבע הזה, אוקיי? באותה מידה אני כמובן יכולתי לעשות טפטפת ולבחור בדיוק את הצבע, בסדר? זה לא משנה, זה אותו דבר. ואם אתן יכולות לראות שהנשמח מאוד לראותכם הוא הרבה יותר עבה מזה, אוקיי? וזה יותר עבה מזה. אז מה עשיתי פה? אי אפשר לעבות את זה עוד יותר, פשוט התחכמתי עם הפאורפוינט והלכתי לכאן והוספתי לו קו מתאר. קו המתאר שלי בצבע של הכתב שלי. אתם רק צריכות לבדוק שכשאתן עושות קו מתאר, כשאתן מדפיסות תבדקו, כי לפעמים הקו מתאר הוא לא עושה את זה טוב. אז תתפסנה ותראנה שזה באמת יוצא לכם טוב. אוקיי, יפה. זה ההזמנה הנחמדה והחמודה שלי. אוקיי, אז עשיתי את כל הכתב. ועכשיו, אני אפילו קצת יותר, ישר לי את זה קצת לפה. שכחתי לשים פה את הבסד. אני כמובן עושה את זה לפי איזשהו נוסח, עשיתי איזשהו נוסח שבחרתי, אבל אתם יכולים לבחור כל דבר אחר. העתקתי פה את הכתב הזה ואני עושה קונטרול V בשביל הבסד. אני כותבת פה בסד, שמה אותו פה בפינה ומקטינה, מקטינה, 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 מקטינה. מקטינה, מקטינה, מקטינה. בסדר. אפילו להחליט להקטין עוד יותר, זה כבר החלטה שלכם. אני יכולה לקחת את הבסד הזה ולעשות אותו בצבע בהיר יותר, או כהה יותר, כל אחד תבחר, בהתאם למה שהיא רוצה. ואנחנו עכשיו נעשה את העיגולדים האלה. אז איך אנחנו עושים את העיגולדים האלה? מה שאנחנו עושים זה פשוט מאוד. רק את זה אנחנו אפילו נקטין טיפה עוד יותר, במקום 14 ניתן לו איזשהו 13, כי אנחנו לא צריכים שזה ישתלט לנו על הדברים. מה שעשיתי פה, אספתי עיגולים. זה הכל תחכום של עיגולים ושני עיגולים ותיבת טקסט. אז אני באה לפה ועושה צורות, בוחרת עושה לי איזושהי צורה עם עיגול עם שיפט, אוקיי? עם שיפט, כי אם אני אעשה בלי שיפט אני אראה לכם מה קורה. כשאני לוחצת על עיגול ואני עושה בלי שיפט, אז אני יכולה לעוות אותו. אני לא רוצה עיוותים, אני רוצה שזה יהיה לי בדיוק, והשיפט שומר לי על זה. אתן רואות? ההבדל בין בלי שיפט לעם שיפט, אוקיי? אז אני בוחרת בשיפט. איזה עיגול כזה קטן ונחמד, חביבי כזה. את שתי אלו אני אעלה טיפה למעלה בשביל לראות איזה כתב מתאים לי, אוקיי. זה בסדר, אולי טיפונת להקטין. מעולה, עכשיו אני אבחר את הצבע שלו בפנים. הצבע שלו בפנים זה הצבע שהיה לי מקודם. אני כמובן יכולה לבחור עם הטפטפת, אבל כבר שמור לי הצבע הזה, אוקיי? אז זה הצבע שאני רוצה בפנים, אוקיי? אני אבוא פה ואני נלחץ גם על המתאר בצבע הזה.
אני טיפה מתקרבת כדי שתוכלנה לראות בצורה טובה יותר. ולא לשכוח לעשות קונטרול S, אל תהסס, לשמור, כדי שלא ייעלם לכם הכל, לשמור, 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 ואני מדגישה עוד הפעם, לשמור. מעולה. אז עכשיו אחרי ששמרנו, אנחנו לוחצים על זה, ועם קונטרול ועם שיפט משכפלים את זה שוב. יפה. אני לא רואה את העיגול, כי כמובן זה מאחורה. אני הולכת על העיגול האחורי, אתם רואות, זה העיגול הקדמי שלי, זה העיגול האחורי שלי. אני בוחרת את הצבע של, הולכת פה לכלי ציור ובוחרת פה את הצבע של הכלי ציור. אני לא רוצה מרחק כל כך גדול, אז אני מקרבת אותו עם החיצים. יפה, עשיתי לי איזשהו מין צל כזה חמוד ונחמד. יפה. מעולה. עכשיו יש לי פה איזשהו כתב. עכשיו מה שאני רוצה לכתוב בפנים. אז אני עושה פה קונטרול C, לוקחת פה איזשהו כתב, מסמנת אותו, עושה קונטרול C, עושה קונטרול V, וכותבת את המשפט הכי ארוך שיש לי. כי לפי הדבר הכי ארוך, לפיו אני עושה. הכי ארוך שיש לי, כמו שאתן יכולות לראות, זה התאריך. אוקיי? גם הכי הרבה שורות וגם הכתב הכי ארוך. אז אני באה לפה ואני כותבת יום שלישי, ח' שבט, 18 לראשון 2016. אתן יכולות לראות שיש פה הבדלים. יש פה כתב קטן וכתב קטן. אותו גודל של כתב קטן, גם פה זה אותו גודל. וגם פה זה אותו גודל. ההבדל הוא שפה ופה זה אומנם אותו גודל, אבל הוא יותר גדול מפה. למה? כי זה מה שאני צריכה להדגיש. אז זה מה שאני רוצה להדגיש. זה מה שאני רוצה להדגיש. הם קוראים את כל ההזמנה, אבל אלו הפריטים שנכנסים לי יותר ואני רוצה שהם יזכרו אותם, אז זה מה שאני מדגישה יותר. גם יש פה איזשהו אלמנט עיצובי, אבל גם בשביל להדגיש אותם ולזכור אותם יותר. אז אני אעמוד פה על התיבת טקסט שלי, יעביר את הכל לאמצע, וימקם את זה רגע בתוך העיגול. רק הוזזתי את זה לכיוון העיגול ואני אקטין. אני אראה כמה נכנס לי. יפה. בואו נראה, אנחנו מתקרבים לגודל שנכנס. אני אבוא לפה ביום שלישי ואני אקטין את זה עוד קצת. אפילו 9 יכול להתאים. אפילו 8. גם ככה אני מדגישה את הכל. אני באה לכל זה ועושה לו בולד. אוקיי? אז זה נשאר לי בעצם 12. וזה 8. סוג'י, הכתב הזה, הוא כתב שהוא שונה מאריאל. אז אתם צריכות לראות לכם, להדפיס לכם את זה במדפסת כדי לראות שבאמת הכתב הזה הוא לא משתנה לכם, הוא לא... לפעמים הכתבים, בגלל שזה כל אחד מהם זה גודל שונה, זאת אומרת אריאל 12 זה לא יהיה בגודל של אריאל, של דיוויד 12, וגם לא יהיה בגודל של סיג'ו הזה 12. כל כתב, הגודל שלו, ה-12, כל כתב, הגודל שלו הוא שונה. ולכן אנחנו עושים תמיד הדפסות ניסיון כדי לראות, תדפיסו לכם דף אחד, תראו שזה באמת יוצא טוב, יוצא קרי. אני רק מראה לכם את זה בשביל הדוגמה, אוקיי? עכשיו אני רוצה שזה ישב באמצע של העיגול הכתב, אז או שאני באה ואני מיישרת אותו ככה, אתן רואות? בסדר? או שאני יכולה לבחור, אם זה לא היה מיושר לי, אני באה לפה ולוחצת על העיגול הכחול. על שניהם אני בוחרת גם את הכתב וגם העיגול התכלת הזה. הולכת לכלי ציור ועושה ישר מרכז, ישר לאמצע. אתן יכולות לראות שהעיגול גם זז לי. בסדר? אני רואה שהכל בסדר, הכל יושב לי בדיוק, ואני אבחר את הצבע של הרקע. אז אני עושה מילוי צורה, מילוי טקסט, סליחה, הולכת עם טפטפת ובוחרת את המילוי הזה. בגלל שזה כחול ותכלת, אני צריכה לראות שזה בדיוק יוצא לי בצבע הנכון, ולכן אתן בבית תעשה לכם את הניסיון ותראו שזה באמת יוצא, שזה לא נבלע כשאני מדפיסה את זה, אוקיי? מה שאני יכולה לעשות בשביל להיות בטוחה זה בצבעי מילוי טיפה להקהות את זה, ואז הוא נהיה לי טיפה יותר הוא קצת פחות בגוון, אבל לפחות יראו אותו יותר טוב. או שאני יכולה להישאר עם השחור, או לבחור
לבן, כל אחת מכן תעשה כאוות נפשה. אוקיי, אז בחרתי את זה, ואני בוחרת עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת את הדבר הנחמד הזה, בודקת שזה באמצע, מעולה לי, ולוחצת על זה, על התיבת טקסט, על העיגול הזה, ועל העיגול, שמנו לב, על העיגול מאחורה. אתן רואות, שלושתם בחורים לי, ואז אני יכולה או ללחוץ לחצן ימני עם שיפט, כשאני עדיין על השיפט, אני לוחץ לחצן ימני, אבל ברחו לי השאר הסימונים, ולכן אני מעדיפה, במקום לעשות לחצן ימני ואז לעשות קבץ, ואז כמה דברים בורחים לי, אני מעדיפה תמיד ללחוץ על שלושתם. רק רגע אחד, זה העיגול הקדימה, האחורה, העיגול הקדימה, והתיבת טקסט, ולעשות קונטרול G, ואז הוא פשוט מגרפפ לי את זה ביחד. אוקיי? מעולה. אתן רואות? הוא מיישר לי את זה גם, שאומר לי על הרווח בין המסיבת הברית תתקיים במוצאי השם, ואני אשמח מאוד לראותכם, הוא שומר לי איזשהו רווח. אוקיי? אני אלחץ קונטרול ושיפט, אני אגור את זה לפה, אני אעשה עוד קונטרול שיפט, אופה, שימו לב שזה לא יבחר לכם גם אתם רואות שזה גם בחר לי את הריבוע, אני לא רוצה, עם השיפט אני מורידה את הריבוע, ועם קונטרול ושיפט אני עושה לי איזשהו משהו כזה, מעולה. עכשיו אני משנה. אולמי, גיל והון, המצאתי, אין לי מושג אם יש כזה אולם או לא, ורחובות. אני לא רוצה שהרחובות יהיה לי כזה גדול, אני רוצה שהרחובות יהיה לי כמו אולמי, ואמרנו שהאולמי זה גודל, בואו נראה, נלך לבית ונראה בדיוק, 8. אוקיי, מסמנת את הרחובות, ועושה 8 ואינטר. מעולה. לוקחת את הכתב לאמצע קצת, בסדר, מורידה אותו עם החיצים, אתן יכולות לעשות ישר למרכז, ישר לאמצע, זה לא כל כך משנה, בעיקר שזה נראה לכם בעין ישר. יום שלישי, ח' שבט, ומה כתבתי פה? באיזה שעה? שעה 2. ופה אני כותבת בשעה בואו נעשה לאנשים לא בשעה 2, בשעה 4 כדי שיהיה להם יותר קל לצאת מהעבודה ויהיה להם יותר כיף לבוא לחגיגה. ממש מציאותי מה שאנחנו עושים פה, טוב, ואנחנו מורידים את זה עם שיפט. אתם רואות עם שיפט אני יכולה ליישר אותו בדיוק לאמצע, מעולה לי. יפה. אם זה נראה לי טיפה פחות ישר, אני אפילו יכולה להקטין את זה, להזיז את זה עצמאותית. עכשיו, כמו שאתן רואות פה, מצד אחד פה, הצל כביכול הוא מצד אחד פה, הוא מצד שני פה, ומצד שלישי הוא פה. אז מה שאני אעשה, אני פשוט אזיז אותו באופן אוטומטי. כרגע כולם לאותו מקום, אני יכולה גם להשאיר אותם לאותו מקום. אבל אם אני רוצה להזיז, אז אני לוחצת לחיצה אחת על האובייקט, לוחצת עוד לחיצה כדי להגיע אתן רואות מסומן לי העיגול שמאחורה, ואני מזיזה אותו עם החיצים לצד השני. אני רואה שזה גם פחות או יותר אותו גודל, אותו רווח מהעיגול הקטן לעיגול הגדול. אוקיי? באה לפה, מזיזה אותו ללמטה ולאמצע. יפה. אז כמו שאתן יכולות לראות, יש לנו את אותה הזמנה. תענוג, יפה. אז מה שאני עושה עכשיו, אני מוחקת את זה, ואת כל הדבר הנחמד והחביב, אוי, הדבר הזה, רגע, זה אנחנו נזיז אותו קצת לאמצע. אתן רואות, אני מיישרת אותו לעיגול הזה, ומיישרת אותו לפה, ואז זה בדיוק באמצע של העיגולים. ואת זה אני גם כמובן יכולה להזיז
למרכז העיגולים. גם פה. את זה אתן יכולות להחליט אם לעשות את זה ככה או ככה, אתן תחלטנה. אוי, העכבר הזה. אתן תחלטנה לבד אם אתן רוצות ככה, אתן רוצות קצת יותר קטן. אתן יכולות קצת, אם אתן רואות שהכתב הוא קצת, הרווח בינו, אתן רוצות להצמיד אותו טיפה, אתן יכולות להצמיד פה גם את הרווח, אוקיי? אתם רואות, זה רפוי מאוד, הרווח בין האותיות, אני יכולה להצמיד. אני לא רוצה ממש להצמיד, אני רוצה רק שזה יהיה לי טוב. אז אני הולכת לכאן, ואני אבחר לו, בואו נגיד, לא מורחב, אני רוצה דחוס, אבל 10 זה בסדר, ואני אעשה לי אישור. לא, טוב. אני אבטל את הדבר הזה, אני פשוט אלך לכאן. אתן יכולות להמשיך לשחק עם זה, אני לא רוצה להתחיל לשחק עם זה, כי זה לוקח קצת זמן להתאים והכל, אבל זה בסדר לי ככה. זה אני אוריד טיפה למטה. מעולה. אז יש לי את ההזמנה הנחמדה הזאתי, אני מסמנת את כל זה, ואני עושה קונטרול G. קונטרול G זה מגרבב לי את הכל ביחד, הופך את הכל לקבוצה אחת. אתן רואות ששום דבר לא נעלם לכם. אתן באות לפה. שמות את זה כאן. קונטרול ושיפט. שמנה לב. אני מקרבת. אני בודקת גם שזה בדיוק. מעולה. אני לא שומרת על רווח אני לא שומרת על רווח בכוונה, כי כשאני חותכת, אני חותכת בדיוק. אני לא צריכה לשמור על רווח. אוקיי? עושה קונטרול. שיפט גם לפה. לשניהם. קונטרול Z. נשמור לי בדיוק. הרווח תיק. מעולה. יפה. ככה זה ייראה לי במציאות. ככה אתם רואות את 100? זה הגודל שזה יהיה לי כביכול. אוקיי? זה הגודל שזה יודפס לי. כשאני על 100 אני יכולה לראות בדיוק את הגודל. יפה. אז ככה נהיה לנו, ככה יש לנו את ההזמנה שלי, ואני עושה קובץ. לא שוכחת לעשות שמור. מעולה. אני יכולה גם פה לעשות שמור. ולעשות קונטרול S, זה אותו דבר, אותה פעולה. ובסוף אני עושה קובץ שמירה בשם, באותו מקום, בשולחן עבודה, עם אותו שם, ואני אבחר פה PDF, כדי שזה ישמור לי עם הגודל, עם הגופן, עם הצבע, שום דבר לא זז. שמור. יפה. וזה מה שנהיה לנו ב-PDF. אם אני אסתכל, הנה ה-PDF הנחמד והחביב שלי. אתם לא רואות אותה למעלה כי יש לי פה את ה... אם אני אעשה פה מסך מלא, אתם אולי תוכלו לראות. אוקיי? יש פה רווח פיצי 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 פיצי, כדי שכשאתן תחתוכנה אז אתן לא תפספסנה, אבל הנה, זה הגודל שלי. אוקיי? אני אגדיל את זה ככה. אני אחכה איזה חצי שנייה ואתן תראינה שזה בדיוק מה שאני רציתי. אוקיי? פה זה השתנה לי פה, אבל אתן יכולות להחזיר את זה בחזרה, זה לא בעיה, לעשות רק את ה... אני לא שמתי לב כשזה קפץ לי. אתם רואות ב-PDF, גם ב-PDF, אבל לא רק ב-PDF, גם במצגת עצמה, אני יכלתי לראות שזה משתנה לי, אבל אני לא שמתי לב. אז תחזרנה פשוט את זה לימין, תיישרנה לימין את הטקסט והכל בסדר. יפה מאוד. אני סוגרת כרגע את ה-PDF שלי. אתם רואות, אני באה לכאן. אתם יודעת מה, אני אפילו יכולה לעשות משהו אחר. אני אמחק את שתיהם, הכל מסתבך. פשוט העכבר שלי קצת עושה לי צרות, אבל לכן זה יהיה הרבה יותר פשוט בבית עם עכבר נורמלי.
יפה, סימנתי את שניהם. ואני עם קונטרול ושיפט. אוש. עם קונטרול ושיפט. אוי, זה מה שקורה כשאתם משתמשים בתוכנה של וידאו ועכבר ביחד, הם מתחרפנים. קונטרול ושיפט. מצמידה. אם זה זז לי, אני עושה קונטרול Z, אתם רואים, זה חוזר לי. אני אראה שזה הכל בסדר. שמור, קובץ, שמירה בשם. שוב שומרת את זה כ-PDF. פאורפוינט זה כבר שמרתי, אבל אני אשמור שוב. ואני שומרת גם כ-PDF. ושמור. אני רק רוצה להזכיר לכם שיש לי פה אפשרויות, לפני שאני עושה שמור. אני יכולה לבחור אם אני רוצה לשמור רק את השקופית הזו, או את כל השקופיות כ-PDF. אם אני רוצה לשמור רק את השקופית הזו, אני לוחצת את השקופיה הזאת, או שקופית מסוימת אחרת, ואני יכולה לבחור. במקרה שלי, זה לא משנה אם אני אבחר הכל שקופית נוכחית, כי יש לי רק עמוד אחד במצגת. אז אני עושה אישור, ושמור. הוא אומר לי כי קיים כאן, רוצה להחליף, בוודאי. והוא מראה לי את זה. אתן רואות, עכשיו הכל ישר, הכל בסדר. מעולה לי. אני אפילו אתקרב בשביל לראות שהכל, יש לי את אותו רווח, כמו שראינו מקודם. יפה. פה אני אפילו יכולתי לשמור לי על עוד טיפה רווח. זה עניין של העכבר. זה עניין של כאילו טיפה להרחיק, זה אפשר להרחיק. אני פשוט לא רוצה להסתבך שוב עם העכבר שלי, אבל אם אני אלחץ על זה ועל זה, קליק אחד ימינה והוא שומר לי על אותו רווח. אתן רואות, אתן יכולות לראות שגם הקווים ביניהם הם שווים. אתן רואות? מעולה. יפה מאוד. אז זה עד לכאן. כמובן אם אתם רוצות להדפיס את זה או ישר מה-PDF, תראינה מה יותר יוצא לכם מדויק. לעשות קובץ, מדפס, ובחרות את המדפסת שלכם. אוקיי? כאן אין לי מדפסת שמחוברת, אבל בבית בטח יש לכם מדפסת שמחוברת, או אם אתן במכללה ואתן רוצות להדפיס את זה בצבע, אתן בוחרות פה את ה-Color Sharp, אוקיי? ופה אתן יכולות לראות שהמסגרת הזו האפורה, כל זה, המסגרת הזו האפורה זה המסגרת של הדף. אתן רואות ששום דבר לא נחתך לכן, שהכל בסדר. ופה אתן יכולות לראות שהוא ישר מסמן לי התאם לגודל הנייר. מה זה אומר? זה אומר שהוא ישר מוסיף לי שוליים. אם אני לא רוצה שהוא יוסיף לי שוליים, אני לוחצת פה, מורידה את ה-V הזה, ואני רואה אם נחתך לי. שימנה לב, נחתך לי משהו, לא נחתך לי כלום. אז אני לא צריכה להוסיף את התאם לגודל הנייר. אני לוחצת שוב. אני רואה שזה אותו מצב, הוא לא הקטין לי את זה. אז אני מורידה את התאם לגודל הנייר, ועושה הדפס. אוקיי? מעולה. עד כאן לשיעור של הזמנה. אני אמשיך לעשות לכם עוד כמה סרטונים. תעקבו אחריהם, תתעניינו. אני מקווה שתהנו מזה ותצליחו ותוסיפו בזה דברים כשאתם עושות לחיים שלכם היומיומיים. בהצלחה, להתראות בינתיים ושבוע נפלא. סיוון.